יותר. פשוט עכשיו אני חייבת ללכת ללמוד משהו. אחר כך, אחר כך. מי בדיוק מינה אותך להיות הממונה עליי? אני לא אקשיב לך ואעשה מה שתרצה. זה תלוי בי. אני יכולה לעזוב אותך מתי שארצה. בחלום צועקת כל היום, משחקת משחקים עם כל החברים. את הכללים אני קובעת, אין שום צורך במשמעת. לבית ספר לא הולכת, עוד ועוד חוגגת. זה נורא, כאן רק לבכות רוצה. איך בכלל זה הגיוני? זו כלל לא אני. זה סיוט שלא קורה לי, ועכשיו אני לא רגועה. אם אוכל לחזור כאן לעצמי, אלמד שוב בניה רע. לא יהיה שוב עצלנית, לא יהיה שוב עצלנית. ביד לעזרה או שיט, ביד לעזרה או שיט. בת אדם מוכל להיות, בת אדם מוכל להיות. עם אבות קשה מספיק, אבות קשה מספיק. ללמוד אגיה, אפתיה, אשקיה.
בת אדם. ננסה לא לשחק בזה כמו קופים. או, זה משעמם. זה משעמם כל כך. אנחנו באמת משחקים כאן בכל משחק שקיים בעולם הזה? נוכל לשחק במשחק אחר? משחק על הבמה, כמו בתיאטרון. למה לא אמרת את זה קודם, דשה? בואו נעשה את זה תכף ומיד ונעלה הצגה. תראו, בואו נתחיל בתיאטרון הקלאסי. זה משעמם כל כך. האופרה טובה הרבה יותר מזה. התחפושות והשירים הכי טובים בכל העולם כולו. גם זה המשעמם. אני חושבת שצריך לעלות דרמה קלאסית טובה. או אולי אפילו טרגדיה. אני חושבת שאנחנו צריכים לעלות אופרה. שירים. אני חושבת שצריך לעלות דרמה קלאסית טובה. לא, דרמה טובה, מחזה קלאסי. אני חושבת שצריך להיות אופרה, אופרה. אך ורק דרמה, אך ורק דרמה, דרמה, דרמה. אני חושבת שצריך לעלות דרמה קלאסית. אני חושבת שצריך לעלות דרמה קלאסית. אני חושבת שאנחנו צריכים לעלות דרמה קלאסית. אני חושבת שצריך לעלות אופרה. זה רעיון ממש מצוין. אופרת בלט עם יסודות של דרמה. את יכולה להמשיך להפגין את הידע שלך, אבל אני כותבת לנו אופרה. עכשיו בלי להתעכב אתכם אנחנו כאן נפתיע ולא תפסיקו להתלהב בוורונה היפה לה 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 חיה איזו משפחה לה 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 אין כמו גם אם תחפשו היטב בעולם בכל פינה מרגש להיות רעה זו עבודה שאין כמותה להזיק בלי הפסקה להנות מכל הרשע לעולם לא אבטר אף אויב לא יישאר ביקום כולו אשלוט אני אשלוט ביקום כולו אשלוט אני אשלוט או, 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 הוא כל כך מתוק. מה זה? את לוקחת את שלי? לעולם לא. אה!
לא, לא! אני לא רוצה את הדבר הזה! לא! את גיבורנו כאן הביסה המחשפה ונעלמה אך אל תקומו והמשיכו לצפות כי יש עוד הפתעה סוף סוף הגיע הזמן שבו אני אוכל להפגין את הרשע שלי עכשיו כבר מאוחר ואביס גם את השאר לא, אנחנו לא מפחדים לך הגיע הזמן ללכת, אז תעזוב אותי נורא בקושי הגעתי לכאן ומה אנחנו קוראים כאן? פוקוס פוקוס אני אנסה קודם אוקיי נראה לי שאתחיל בזה דור רוצה לראות קסם? בסדר פוקוס פוקוס 1, 2, 3 אוש הוקוס פוקוס, 1, 2, 3!
פוקוס פוקוס, 1, 2, 3. אני אוהבת לשיר וגם לרקוד. דוב, הקסם שלי לא עבד טוב. בבקשה, תעשה מהר קסם הפוך. זה כל כך טוב לקבל את האף שלי בחזרה. דוב, כנס פנימה! הוקוס, פוקוס, 1, 2, 3! וואו, יש, הצלחתי! הוקוס, פוקוס, 1, 2, 3! ממש מוזר. מגניב.
כאן מאשה, מוכנה לעזור לך. שנגמרו השיפוצים. סרטים מצוירים, סרטים מצוירים, סרטים...
סרטים מצוינים! סרטים מצוינים! סרטים מצוינים! סרטים מצוינים! עכשיו אנחנו נצפה בסרטים מצוירים, ולא רק נצפה בהם, אנחנו גם נלמד מהם, ואנחנו נחדש לעצמנו. אתם חושבים שסרטים מצוירים מיועדים רק לצחוק ולהומור קליל? לא, זה לא נכון. לחלק מהסרטים המצוירים יש מטרה, יש להם, איך קוראים לזה? מסר כלשהו. ויש אחרים חסרי משמעות, שלא אכפת להם משום דבר. יש סרטים מצוירים שמלמדים את ההבדלים בין הטוב והרע, ויש סרטים אחרים עם דברים מצחיקים ומגוחכים שלא מלמדים. ועכשיו נתחיל לצפות. תמיד יורד גשם בזמן השיעורים החינוכיים שלי. אנחנו נצא לטיול אל הדוב. אצטרך להשתמש באמצעים שונים כדי להסביר את ההבדלים הגדולים בין הטוב לרע.
לצפות בסרט מצויר בטלוויזיה של הדוב. הסרט הזה ממש רע. הסרט הזה לא טוב כלל. בסרט הזה כלל לא אכפת מה עומד מאחוריו. אין לי מה לומר עליו בכלל. שום דבר, אבל זה סרט ממש מצחיק. אני צריכה את בנות.
יש אהבה באוויר. שלא תנעמי עליו. למסו השלג והקרח, זה סימן שבא אביב. לא, היא לא מתאימה לנו. טפטף טיפות של גשם שיורד לו מסביב. הנהר זורם בשצף, הוא לא יפריד בין חברים, ואיתו נזרום בקצב. עכשיו בוא נרוץ, נקפוץ ונדלג. יש אוזן מוזיקלית. אז זה מישהו. כן? נצטרך לדגור עליו. ודוב, אתה צריך להיזהר לא לשבור את הביצה הזאת. ואתה שם בפנים צריך לשבור את הביצה מבפנים ולצאת. אני כבר חוזרת וכבר הולכת ושוב חוזרת. טובים בזה. אולי תנגן קצת. אבא! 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 אז ככה.
הופכים להיות אבא. נאכל עכשיו, אנחנו נאכל עכשיו אוכל טוב. לא, ילדים לא אוכלים אוכל כזה. לא, ילדים לא אוכלים אוכל כזה. מה? זה לילדים? זה מה שילדים באמת אוהבים לאכול. שורף. דוב! הוא הולך ומתחמם! צריך לקרר אותך מיד! אבא! אנחנו קצת מתקררים כאן. סרט
אין לדעת את הסוף. מי יודע? אני בסדר, אני בסדר גמור. פשוט רציתי לנקות את הבית. עולם שלם מתגלה בסרט טוב. שפע הרפתקאות, מי ידע מה סוף העלילה? כמו בסרט טוב לצחוק ולגלות שיש ניסים ניסים בחיים. התבגרתי. מסתבר שאני גם גדלתי וגם התבגרתי. באמת גדלת? בסדר, מחר אני אבוא לקחת אותך. נו, אתה יודע, דוב? כנראה שמחר אני עוזבת. שלי.
שלי. אוי, הקריש שלי רזה כל כך. הולכים לדוב כדי לקחת קצת חלב. הולכים לדוב כדי לקחת קצת חלב. לעולם לא תראו חתולי שאוכל לו בלי לחשוש, אם הוא לא מלוקק לגמרי מהזנב ועד הראש. אמא של החזירים אומרת לנגב רגליים, אומרת שהאף נקי אז יכולים לאכול פי שניים. צחצחו היטב שיניים, רחצו תמיד ידיים, השמש תחייך תמיד תזרח לה בשמחה. צחצחו היטב שיניים, מחצו תמיד ידיים, שמש תחייך תמיד ותזרח לה בשמחה. אתה עלול להיות חולה גם, זה חשוב כאן להדגיש, אם תזניח את החדר או תראה כיצד תרגיש. הילדים צריכים לדעת על הניקיון לשמור, להקפיד גם על הסדר, חשוב מאוד לזכור. צחצחו היטב שיניים, רחצו תמיד ידיים, השמש תחייך תמיד ותזרח לה בשמחה. צחצחו היטב שיניים, רחצו תמיד ידיים, השמש תחייך תמיד ותזרח לה בשמחה. מה זאת אומרת? אני כבר לא אימא יותר?
להפוך את הדף? עוד לא סיימתי לקרוא את זה. שלנו היה מקרה לא פתור. דוב! או, זה מקרה שממש קשה לפתור. בוא נראה. אני אומרת, בואו נתחיל לחקור את המקרה שלנו. אבל לפני הכל. אז מעתה והלאה, ווטסון יקירי, כל פרט קטן חשוב. עכשיו אתה רואה, ווטסון, יש לנו מניע. והנה, הדבר הזה, איך הוא נקרא? מה זה משנה? כל פרט קטן חשוב. תעשו פירמידה ואז נטפס על העץ. ווטסון יקר שלי, זה מקרה תמוה מאוד. נכון שאני אמרתי לך, כל פרט קטן חשוב.
הדמויות המצוירות. בואו נתחיל את החקירה. 1, 2, 3, 4 אני אפתור את התעלומה. על המיקרופון יחצו, במה שווה הדוב תצפו. זה ממש פשוט.